כבוד חברי הכנסת, אני מודה על הבחירה ועל האמון ששמו בי גם הפעם בהנהלת ענייני הכנסת. אני מקווה שבתוקף כוח המוסרי של האמון הזה יעלה בידינו, ידי אני ובידי חבריי הסגנים שיבחרו, ובעזרת כולכם להבטיח שלכנסת השלישית תהיה עבודה פרלמנטרית נאותה, אשר תוסיף ברכה וכבוד למדינת ישראל. תבורך הכנסת השלישית בעבודתה. לכמה זמן? ראש הממשלה. אדוני היושב-ראש, הרשני נא בתחילת דבריי לברכך מקרב לב בשם חבריי בממשלה ובשמי אני לבחירתך זו הפעם השלישית להיות יושב ראש הכנסת. חברי הכנסת הנכבדים, הנני להביא לידיעתכם את דבר התפטרותה של הממשלה אשר הוגשה לנשיא המדינה הבוקר. בהתאם לחוק המעבר תש"ט, סעיף 11ז, תישאר הממשלה הזאת על כנה, וחבריה יוסיפו למלא את תפקידיהם עד להיכון ממשלה חדשה אשר תזכה באמון הכנסת. אני תקווה כי הדבר לא יאחר לבוא. מכיוון שאני כבר יושב ראש, אני מפסיק את הישיבה לשעה 1. חברי הכנסת, בשם הממשלה הנני להצטרף מקרב לב לברכה שהשמיע עכשיו יושב ראש הכנסת בשם הבית כולו לנשיאנו היקר והנערץ יצחק בן צבי. נכון ציין יושב ראש הכנסת כי חגו של הנשיא היום הוא לא רק חג מלאת לו 70 שנה, כן יאריך ימים, אלא גם חג מלאת 50 שנה מיום שדרכו רגליו לראשונה על אדמת המולדת, כאשר בא לבקר בארץ כסטודנט צעיר בשנת 1904. חזר אחר כך לרוסיה ועלה להשתקע בארץ בשנת 1907. עוד בביקורו הראשון הוא עבר ברגל לאורך הארץ ולרוחבה, ולמד להכירה במו עיניו ובדרוך רגליו בהריה ובבקעותיה. 50 שנה אלה היו תקופה רבת מאמץ ומעש, רבת מאבק והישג. יצחק בן צבי יצא במערכות התקופה הזאת כאזרח וכנציג. אזרחותו הייתה תמיד רבת חשיבות בתוכנו, ועל הופעתו כנציג היישוב וכנציג העם היה משוך תמיד חוט של פשטות אצילה.
הוא זכה להגיע למרום הפסגה של מבנה הממלכתי של המדינה, מהיותו חלוץ בניין היישוב, חלוץ השמירה על חיי היישוב וכבודו, חלוץ דעת הארץ ודעת סביבתה. הוא הגיע למדרגה הרמה הזאת. הוא משמש בתוכנו סמל של אחדות בין תקופות העלייה השונות. הוא משמש בתוכנו סמל של אחדות בין שבטי ישראל השונים המתמזגים עכשיו יחד לאומה שחידשה את עצמאותה. אנו מאחלים לו ביום הזה כי יזכה להאריך ימים, כי ישאב נחת וסיפוק רוח ממפעל הבניין אשר לו הקדיש את חייו, וכי יפאר את מדינת ישראל בנשיאותו. מתכבד לפתוח את ישיבת הכנסת. הודעה לראש הממשלה. אדוני היושב ראש, חברי הכנסת, המשפט שהחל לפני יומיים במצרים נגד 13 יהודים מסעיר את הרוחות ומעורר התמרמרות עמוקה בארץ ובעולם היהודי כולו, והוא מוכרח לעורר דאגה וחרדה בלב שוחרי הצדק והשלום ברחבי תבל. ועדת החוץ והביטחון של הכנסת טיפלה ועוד תוסיף לטפל בנושא חמור זה, אך בשלב הנוכחי הנני רואה צורך להשמיע עליו באוזני הכנסת הודעה קצרה. בנאומי בכנסת ביום 15 בנובמבר אמרתי: השתוללותה של מצרים אינה מעידה כי הסתררה בצמרת שלטונה רוח של מתינות ורדיפת שלום. עד כמה רחוקה מצרים מרוח זאת מעידה המזימה הנרקמת באלכסנדריה, משפט הראווה המתארגן שם נגד קבוצת יהודים שנפלו קורבן לעלילת כזב של ריגול, ואשר נעשים כנראה ניסיונות לסחוט מהם הודיות בפשעים מדומים על ידי איומים ועינויים. ההשערה הקודרת הזאת נתאמתה ונתגלתה כעובדה אכזרית ומזעזעת נוכח הצהרתה של הנאשמת ויקטורין ניניו לפני בית הדין הצבאי בקהיר, שהתפרסמה הבוקר כי היא עונתה במהלך החקירה שקדמה למשפט, וכי על ידי העינויים הוצאו מפיה הודיות כוזבות בפשעים שלא נעשו. ממשלת ישראל מרימה קולה במחאה עזה נגד נוהג זה הבא לקיים במזרח התיכון של ימינו את שיטות האינקוויזיציה מימי הביניים. ממשלת ישראל דוחה נמרצות את עלילות הכזב הכלולות בכתב האישום של התביעה הכללית המצרית, המייחסות לשלטונות ישראל
מעשי זוועה ומזימות תופת כלפי ביטחונה ויחסיה הבינלאומיים של מצרים. מעל הדוכן הזה התרענו לא פעם על רדיפות שנגזרו ועלילות שהוטחו נגד אחינו היהודים בארצות שונות. אנו רואים ביהודים הנאשמים על ידי שלטונות מצרים בפשעים כה חמורים על לא עוול בכפם, קורבנות של איבה פרועה לעם ישראל ולעם היהודי. אם חטאם הוא ציוניותם ומסירותם למדינת ישראל, הרי לחטא זה שותפים המוני יהודים ברחבי העולם כולו. איננו סבורים כי צריך להיות עניין כלשהו לשליטיה של מצרים להטיל על ראשיהם במו ידיהם דם יהודי. אנו קוראים לכל הדוגלים בשלום, ביציבות וביחסים אנושיים בין עמים למנוע עיוות דין הרי אסון. אנחנו עוברים לסעיף ט' שבסדר היום. הגזרת הממשלה. איזו פרובלמה מצאה את פתרונה בצורה כזאת. אבל צריך לעשות משהו. I have formed many impressions since I came to Israel, so I should like to know in what field you want to know my, impressions. You have made a tremendous progress according to Burmese standards, because as I told you, I don't know whether you were present at the reception last night. At the reception I made a speech, and in that speech I had made it quite clear that both Israel and Burma got independence in the same year, and due to circumstances peculiar to our own, to Burma, Burma had very much lagged behind Israel in the industrial field. Israel, I had reports from some of the members of the missions, many missions whom I had sent out to Israel to study things there. I learned that you had made long strides, you see, as far as industry is concerned. And when I came over here, I saw with my own eyes that the reports I received from these members were quite true. As for trade relations, we had some very, intimate talks about in strengthening the trade relations with your Prime Minister. So I think it is too early to make announcements, you see, because we have not yet fully formalized our, ideas. We have our own ideas about the strengthening of trade relations. So in due course, we might be able to say quite definitely, you see, what these ideas are and how we are going to strengthen the trade relations. I think this sort of question should be asked only on my return from all these countries, not before. Yes. If you care to come over to Rangoon, you see, in about the end of July, because as soon as I go back to my country, I'm going to have a press conference, then I should be very glad to meet you there to answer this question. So as a member of that conference, I am pledged, you see, to not, formally pledged, you see, but as a member, you see, I am pledged not to divulge what had happened, you see, at the conference. So I'm not in a position, you see, to answer that question. But I hope there would be peace. There would be peace.
May I request you all, gentlemen, you see, to please refrain from raising questions that could be misunderstood, you see, misinterpreted by the Arab world. Because, you see, you know very well, I'm friendly with both countries, with your country as well as with the Arab countries. So, you see, I do not want to make any statement that could be misinterpreted, you see. So, this is any other question I'm quite prepared to answer. You are on a visit to Israel now. Yes, I'm on a visit to Israel now. This is too early for me to say, you see, in what way we will pool our, efforts for that kind of thing. But we had some talks about it with the Prime Minister and his intimate colleagues. And the Prime Minister had agreed to take upon himself, you see, the task of formulating these ideas. Preliminary. Yes, proposal. Crystallizing, you see, these ideas. Yes, I'm glad, you see, that I'm giving an opportunity to read a statement which I have prepared, you see, regarding the religion in Israel. So, can I read it out? Yes. I think it is quite appropriate. Yes. Yes. This will be typed out and will be distributed afterwards. I want to make a very brief statement on the soul of your nation. Perhaps, as an outsider, I should better avoid making observations, but as a friend, I think I should offer a few remarks. If firm foundations are to be laid for a new state of Israel, strengthen your faith as much as possible. The people of Israel belong to one of the earliest races of mankind, but in the long course of history, they had been subjected to a series of persecutions. In spite of these persecutions, the Jews have now recovered their old land and are rebuilding their own way of life. Adverse circumstances in the past were enough to make you extinct as a race, but you have survived. It seems to me that the main reason behind your brave refusal to become extinct is your faith in Judaism. This faith has sustained you throughout the ages, and I have no doubt that the new generation should be educated to be attached to the spiritual values and ideals of Judaism. This attachment has sustained you in the past and will continue to instill in you a new spirit of service for your new land. I hate slavish copying of things, but I like the central idea behind that kibbutz movement, kibbutz life, you see, in your country. So we had discussed with your leaders, and we have agreed that I should study it more so that I understand it more, you see. And after that, we will take out certain points that can be adapted, you see, to our way of life in Burma. And then, in this way, you see, this movement will start. If I may be permitted to add a few words, we thought that perhaps it would be a good thing for the government of Burma to select a number of young people to be sent over to Israel in order to spend some time in the various settlements of different types, not just as visitors, but as people who would come to live and work in these communities and subject themselves to the test as to whether they can adapt themselves to these conditions, and then when they go back, they might inculcate in the rural life of Burma whatever suitable elements of collective living and social organization they may have discovered and tried out for themselves during their stay in Israel. I'm offering this as my idea. Of course. And when we select people, our young people to be sent out here, we must make special effort because it is a very important thing to study. In the past, you see, some people who had the chance of studying that kibbutz life came back with a very superficial knowledge of the kibbutz life here.
they did not get at the most important idea behind the kibbutz life. So we must be very careful, you see, in selecting people to come. I don't want to talk about, you see, these blocks and so on and so forth, you see, because I always regard, you see, such things as interference in other countries' affairs. But you see, you can learn from what we do, you see, what our attitude is. We don't belong to any bloc. In Burma, you see, there is complete religious freedom. And 85% of the Burmese people are Buddhists. 85% are Buddhists. And next to the Buddhists come the Muslims. And next to the Muslims, the Christians. And next to the Christians, the animists. The animists means, you see, those who worship the spirits. The spirit. So there is not only, you see, complete religious freedom in Burma, but also there is every encouragement, you see, on the part of the government to these people to revive their, you see, religion. For instance, we have, the government had encouraged some Muslim associations to translate Quran into Burmese, so that Burmese Muslims who don't know Arabic can understand their religion very well. The government, you see, pays most of the expenses and other facilities too. And not only that, you see, we have encouraged them, you see, to send out a religious deputation mission to visit Mecca. Last year, I encouraged them to go to Mecca, you see, at the government's expense. But due to some difficulties, they could not go. The difficulties of their own, you see, they could not go. Their leader had fallen sick or something like that, so they couldn't go. But this year, they would be definitely going, and the government will pay expenses, all the expenses. And the year before last, I have sent out one Catholic mission to Rome. They met the Pope, His Holiness the Pope. And not only that, you see, in Burma, we gave money, you see, to all the religious, associations on, what do you call it, per capita basis. That is to say, if a Buddhist gets 1 rupee out of that religious fund, a Christian also gets 1 rupee. Muslim gets 1 rupee. Per head of population. Yes, per head of population. The grant proportionate. Yes, proportionate. Yes. Yes. There is no question about it. No. Your Excellency had explained the attitude of the Burmese government to the various religions. Yeah. But the Burmese government as such, and the state structure of Burma It's secular. is Definitely secular. Yes. Yes, I have almost answered that question, you see. We are now, you see, in the preliminary stage, you see, of discussions. So we would be able to talk about it, you see, after some time. It's one of the ideas that calls for elaboration in more practical manner. Yes. There are so many things, you see, in common between Israel and Burma. And there are so many things that could be done for the mutual benefit. And whenever, you see, we have such things, we work together. To be frank, I don't believe in that force, you see. I don't believe in the formation of a third force. A third force, you see, under the present circumstances in the world is impossible. Because in order to be a force, the countries, in order to be a force, whether it is a first force or second force or third force, the countries belonging to that force must be strong economically, militarily, and in every sense, you see, these countries must be strong. The countries who are now left out, you see, of the two forces are not
as far as I'm concerned, you see, in any sense strong, either economically or militarily. So, you see, if these countries say, I don't think, you see, these countries, for instance, Yugoslavia had said so, I don't think India had said so too. And besides these two countries, if there are some other countries which are not yet a member of the two blocs, say that they want to set up a third force, it is nothing but a tall talk, you see, as far as I'm concerned. If I am for peace, you might probably know that, you see. So, if both sides, Israel and Arab countries, want me to do something for peace, I am prepared, you see, to give whatever help I can, you see, to get peace. And not otherwise, you see, unless, you see, they ask me, because I hate people going about, you see, talking to the people that he would mediate or do such things. No. Unless I'm asked, I will not do anything. Even when I am asked, I must be asked by both sides, not by one side, you see. No, not yet. That is partially true, I must be quite frank. We have some difficulty in disposing of our rice surplus. You know, you see, we have now a rice surplus of nearly 2 million tons. 2 million tons of rice. And that's the total. The total. Annual surplus, 2 million tons. Including the area. And we have discussed, you see, with your Prime Minister to find out some people, you see, some experts who know the world market and who know, you see, trade, to help us in disposing of our rice surplus. And I'm quite sure, you see, your government is giving serious thought, you see, to our request to find some, you see, experts. Of course, you see, no one dislikes, no one, you see, likes wars for the sake of fighting. I should like to see, you see, if there is any man on earth, you see, who likes war only for the sake of fighting and shooting and killing people. So everybody is for peace. And it is in their best interest, you see, for any country to have peace. Because, you see, after the last Second World War, we have to face tremendous problems of reconstruction, of, you see, creating new life, and the problems for the amelioration of the, you see, toiling masses and things like that. כל ישראל וגלי צהל. בדומיה נסתיים יום הזיכרון לחללי מלחמת השחרור וחג העצמאות מתחיל. אנו מעבירים אתכם עתה לבירת הנגב, לבאר שבע. מבאר שבע אנו מעבירים עליכם את סיומו של מעמד הדגל, בו ייפתחו כאן כבכל יישוב אחר חגיגות יום העצמאות השישי למדינת ישראל. בכיכר הרחבה שלפני בניין הקולנוע החדש, קולנוע קרן, נאספו מאות מתושבי באר שבע למעמד הדגל. באר שבע כולה, העיר שלפני השחרור מנתה רק כ-3,000 תושבים, ומספר אוכלוסיה היום למעלה מ-17,000, חוגגת.
הרחובות, מרפסות הבתים, חלונות וגגות מוארים כולם. דגלי המדינה מונפים בכל, והרוח העזה מניפה אותם בחוזקה. הדגלים מקשטים בצוריהם גם את הרחבה הגדולה של פנינו. עיטורי ירק חיים, נטיעות רכות, אלה שתהיינה חורשות וגנים בעתיד הקרוב, מפארות את הסביבה. המקום שבו עומדות רגלינו יהיה בעתיד מרכזה של באר שבע החדשה הנבנית והולכת. ממזרח לנו שכונה ג', ממערב שכונה א', ושתי השכונות בנייתן כמעט נשלמה, תושביהן עולים חדשים, רובם בני עדות המזרח ויוצאי מזרח אירופה, בהן ישתלב והתמזג אחוז מסוים של תושבי הארץ הוותיקים. כל אלה מצאו להם קורת גג בשיכונים הרבים שהוקמו כאן. מדרום הולך ונבנה אזור התעשייה, שכביש הגישה אליו בעצם צלילתו. מפעלים אחדים כבר פועלים באזור תעשייה זה, וביתר חלקי העיר, בהם מוצאים את עבודתם ופרנסתם רבים מתושבי העיר. לא הרחק מכאן מוקמת המרפאה המרכזית של קופת חולים לנגב. בית היאס הולך ומוקם על תילו, והוא ישמש אכסניה בעיקר למומחי חוץ שיעבדו כאן בסביבה. בית מלון מוקם לא הרחק מכאן. בשטח הריק שלפנינו, לא הרחק מקצה השכונה, תוקם תחנת הרכבת הארעית. מהנדס העיר מצביע על ואדי מוערך וצר נטוע עצים כולו, שברבות הימים יהפוך גן ענק, ובו שדרת טיול לתושבי העיר המתרבים והולכים. הנה כי כן לעינינו הופכת באר שבע ממדבר שממה לגן פורח ממש. בשטח זה שממולנו מוארים עתה הזיקוקים לשמחת לב התושבים, העוקבים כולם אחר השלהבות המעופפות. כבר אני רואה את המנצח רומז לאנשי המקהלה בתנועות ידיו. הטקס שהחל כאן לפני כרבע שעה נמשך.
אחד ממשחררי באר שבע וקצין מטה פיקוד הדרום מיכאל הנגבי, שהיה גם המושל הצבאי של הנגב, יספר עתה על כיבוש העיר. אי אפשר לדבר על כיבוש באר שבע מבלי לזכור ולו אף בקצרה את המצב של הנגב ערב המבצע הגדול אשר בסיומו המוצלח שוחררה בירת הנגב. היה זה באוקטובר 1948, כאשר הנגב העברי מנה רק 20 יישובים קטנים מבודדים, והם יחד עם מספר יחידות של הפלמ"ח החזיקו מעמד למרות המצור הממושך. צבא הפולש המצרי התבסס במשלטים לאורך הכביש ממגדל ועד לבית גוברין והשלים את הניתוק. התחבורה עם הנגב הייתה אווירית בלבד. האויב הפציץ והפגיז ללא הרף את היישובים והמשלטים והתיש את כוחותיהם. היישובים והלוחמים עייפים לאחר תקופה ארוכה של מצור וקרבות, ופה ושם מתחיל לבזבז הייאוש לגבי גורלנו בחבל ארץ זה. והנה בא המפנה הגדול לא צפינו במשמן כה ממושך. שיירת אספקה עברית שעשתה את דרכה לנגב הנצור בדרך ובשעות שנקבעו על ידי משקיפי האום ותקפה על ידי המצרים. כוחותינו שחשו לעזרתה התנגשו עם המצרים ונתלקחה המערכה הגדולה. זו הייתה ראשית מבצע יואב, אשר מטרתו הייתה לעקוד ביחידות האויב, לפרוץ אחת ולתמיד את הדרך אל היישובים הנצורים ולנצל את המהלומה לשחרור הנגב. תוך 6 ימים ולילות של קרבות ולחימה רצופה נפקעה חזית האויב בכמה גזרות חיוניות ובוטרה למספר פתרים נפרדים, אשר גרמו לניתוק הצבא המצרי שחנה צפונה מעזה, לפתיחת הדרך לנגב וניתוק אזור פלוג'ה שנהפך לכיס פלוג'ה המפורסם. האויב הוכה שוק על ירך, נסוג בחיפזון דרומה ונערך להתקפות נגד. ההפוגה שוב עמדה על הסף. קצר היה הזמן שניתן לצה"ל לעקוד באויב המבוטר. צריך היה ליצור עובדה צבאית שתכריעו מבחינה אסטרטגית ותשאיר בידינו אפשרויות להשלים את שחרור כל הנגב. על כן הופנה חודו של המבצע לכיבוש באר שבע, אשר חולשת על צומת דרכים ראשיות וחיוניות ומשמשת מפתח לשליטה על הנגב כולו. באר שבע הייתה עיר מבוצרת מוקפת מערכת עמדות עם תעלות קשר, תיל ותעלה אנטי-טנקית סוגרים על העיר מסביב. בעיר גופה היו ביצורים ועמדות בפרשות הדרכים. האוכלוסייה האזרחית בחלקה הגדול ברחה מפחד הפצצות בלילות. גדוד חיל רגלים מצרי וכמה מאות לוחמים מקומיים עם סוללת תותחים ומרגמות היוו את כוח המגן של העיר. וב-20 לאוקטובר 1948 אחרי חצות, בשעת האפס להתקפה, פתחו תותחינו מכיוון מערב בהפגזה כבדה על העיר. יחידת שריון ביצעה התקפת הטיה מצד דרום מערב בכדי למשוך את כוחות האויב. וכשעתיים לאחר זה החלה הסתערות רבתי על קווי הגנה של העיר מצד צפון וצפון מזרח, אשר באה כהפתעה לאויב. חיל הרגלים שלנו פרץ העירה גלים גלים בחיפוי אש מקלעים ומרגמות, ובהתקדמותו חיסל את עמדות ההגנה וחדר לשטח הפנוי. היחידות התקדמו תוך התנגדות ואש חזקה ביותר מצד האויב, חצו את העיר והגיעו אל מול בניין המשטרה והתבססו מסביבו. אחריהם פרצו משוריינים לרחובות העיר והשלימו את כיבוש החלק הצפוני. כוחות האויב בחלקם נפלו חלל, רובם נמלטו על נפשם יחד עם תושבי האזרחיים, והשאר נסוגו על בניין המשטרה והיוו את קן ההתנגדות האחרון. בינתיים מאיר הבוקר. האש מהמשטרה הייתה קשה ביותר ומכוונת, ולא ניתן לחיל רגלים שלנו להיערך להתקפה. על כן הובא והוצב תותח אנטי-טנקי, ואחרי שנורו מספר פגזים אל תוך המשטרה, נכנעו המצרים והרימו דגל לבן. שרידי האויב, חייליו וקציניו נפלו שבי בידינו. כיבוש העיר הושלם בשעה 9:45 בבוקר, ודגל ישראל הונף מעל מבצר המשטרה. ציוד האויב, רכבו ונשקו נפלו שלל בידינו. יום שחרור באר שבע היה יום שילומים גדול, לא רק למדינת ישראל וצבא הגנה לישראל, אלא בראש ובראשונה ליישובים וללוחמי הפלמ"ח, הם אשר נטלו על שכמם חלק מכריע במערכה. בעמל ובקורבנות הגנו על הנגב מאז הוחל בהנחת צינורות המים עוד לפני פרוץ המלחמה, ובשעת המצור המתיש ועד לשחרור עיר האבות בירת הישימון, אשר כיום הינה בירת הנגב העברי
הנבנה ומתפתח. ומכיבוש ראשון של צבא ההגנה לישראל ששחרר את הנגב ואת עיר האבות מידי הפולש המצרי, נפתח נתיב לכיבוש השני, כיבוש רחב יותר כרוחב מדבריות הנגב ועמוק כחריש תלמים באדמת בראשית, כיבוש השממה. ועתה בשנה השישית לעצמאותנו קמה עיר אבות זו, אריסת האומה, על 70 בנותיה, קיבוצים, מושבות ומפעלים פזורים במישור, בהר ובערבה, ממעיינות עין גדי וסיפולי הרי חברון, מישורי המערב, דרך הר הנגב, בואכה שדה בוקר, ועד אילת יגיעו. יממת המדבר, מכל הלמות פטישי המחצב והקידוח, משעון שחק שרשרות הדחפורים המפלסים נתיבות בין הצוקים, והאדם הישראלי יצא למאבקו הקשה, העקשני והנועז, עם עם המדבר הצחיח ועם חיצי הפרעים הפורעים. יד ויד נתמדת, עד יפוצו אויב בצר. אנחנו דרוכים, דרוכים במולדת, נהיה לה מגן ומבצר. כיתתנו בלילה צועדת, ובילתת והשעה, בחולה וגיא במולדת, ציון לא ינון לא ישע, בחולה וגיא במולדת, ציון לא ינון לא ישע. לרופא יד ביד נצמדת, עד יפוצו אויב בצר. אנחנו דרוכים, דרוכים במולדת, נהיה לה מגן ומבצר. ולא איתם הקרב עד יניב הנגב שיבולים. באר שבע העיר מגבירה חיילים, מוסיפה מפעלים ובניינים, רחובות וגנות, ומתעתדת לתפוס את מקומה הראוי כבירת הנגב במדינה המתחדשת. אז ידלק קייל פיסח וטרון לשון אילם, כי נפקעו במדבר מים ונחלים בערבה, והיה שרף לאגם וצמאון למבועי מים. זו הייתה מקהלת בית הספר של באר שבע בהדרכתו של אוריק. ראש העיר מר טוביהו יישא עתה את דבר באר שבע לחג. השנה זכתה באר שבע לברך על יום העצמאות
את ישראל ואת תפוצות הגולה בשמה ובשם הנגב אשר בטבורו היא יושבת. ארץ הנגב ובאר שבע איתה הם בעצם כברת המדינה אשר בעקבות עצמאותנו בלבד הגענו לשבת בה. החלונו להפרות את אדמתה ולגלות את מעדניה. ארץ הנגב ובאר שבע איתה נחלת העלייה הגדולה הם. העולים היושבים בה ראו בה חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל, נאחזו בה, שומרים על שלמות גבולותיה בהדרכת כוחות הביטחון של המדינה, נאבקים על הדברת האבק בה, שוברים בנטיותיהם את סופות החול, ועם התמשכות צינור המים החיים פניהם מזרחה אל אוצרות הטבע אשר בהריה. פני הנגב ופני באר שבע משנים את צורתם מיום ליום. המרחבים הגדולים מתקרבים זה לזה, והמדינה בשנות עצמאותה הניחה את היסוד להתפתחות רבה בעתיד. נבנו רבבות בתים בעיר ובכפר, צינורות מים חיים לכל יישוב, דרכים מרכזיות וצדדיות, חשמל לתוך באר שבע, חגורת ביטחון של יישובי ספר בגבולות, ואלה הם כלים לקליטה גדולה אשר הנגב מכין את עצמו לקראתה יום יום שעה שעה. באר שבע אינה מדבר עוד ולא משכן לנודדים. מוסדותיה איתה לבריאות ולחינוך, כלכלתה לעמל ופרנסתה לעמלים, ומרחביה יענו לכל חלוץ ויוזן בתעשייה, במסחר, במלאכה ובסדנה. העולה בעיר אף הוא הגיע לעצמאות. רצונו, יכולתו וכושרו הם הסולם אשר בו הוא מגיע לכל משרה, מקצוע ורווחה בחיים. ורבים הם המברכים היום על העצמאות שהקנתה להם המדינה העצמאית. חישול העצמאות בנגב בידי הנוער המתבגר הוא, והנוער אשר יעבור לו בנגב את נחלתו יתעצם הוא ותתעצם מדינת ישראל איתו. העיר מר טוביהו שנשא את דבר באר שבע ליום העצמאות. מבאר שבע בירת הנגב העברנו עליכם את סיום טקס מעמד הדגל לפתיחת חגיגות יום העצמאות השישי לישראל. המקהלה ששמעתם הייתה מקהלת באר שבע בהדרכת שלמה ויימן ובניצוח סמי צירר. אנו מחזירים אתכם עתה לאולפנינו. היום נמלאו 51 שנה להסתלקותו של הדוקטור בנימין זאב הרצל זכרו לברכה, יוצרה ומחוללה של הציונות, חוזה ונביאה של מדינת ישראל. בבאזל הנחתי יסוד למדינת היהודים, הכריז הרצל בשעתו. זו הייתה לא פרזה אלא נבואה, נבואת אמת, חזון ועובדה כאחת. נבואה כי שום אדם
פוליטיקאי, איש אמונה או פילוסוף או משורר לא חזו לפניו את המדינה, כאשר חזה אותה הרצל בעיני רוחו. חזה ותכנן. שום איש לא חזה תקומתה של מדינת ישראל כהרצל. דורות על דורות נקפו, דור אחר דור מת בגולה באמונתו העמוקה בגאולת ישראל, כי בוא תבוא. בוא יבוא הגואל המובטח על ידי ההשגחה. ומדינת ישראל אשר נפלה לפני 1880 שנה קום תקום. באמונה העמוקה זו עלו על מדורות האש גיבורינו וקדושינו בכל גלויות אדום וישמעאל. הרצל מצא את המוצא, ועוד לפני 58 שנים גילה את סוד תחייתו של העם ותקומתה מחדש של מדינת ישראל. בקונגרס הציוני בא לידי ביטוי גלוי קיומו של עמנו, אשר נשתמר כעם אחד בעולם. אכן קריאת הרצל לא שבה ריקם. נזדעזו שבטי ישראל לקול הקורא, לבניין הבמה הפוליטית הלאומית הראשונה אחרי מאות שנות גולה. הוא הקונגרס הציוני, אשר השמיע את קולה של האומה שנדם עד כה. ייחד הרצל את האומה, והתגבר על כל מחיצות ועל כל גבולות של ממלכות. עולי ציון וחלוציה, עוד קודם שנדע השם חלוץ, לא חיכו לקונגרס הציוני. אין לי ספק שאלמלא אלה חובבי ציון וחלוציה הראשונים, לא היה גם הקונגרס בא לעולם. אולם אלמלא הקונגרס לא הייתה העלייה נהפכת למה שהיא נעשתה, לגורם כלכלי ומדיני, לגורם בינלאומי מכריע, לגורם הגואל. הרצל ראה את הנולד ראייה בהירה ומפורשה 40 שנה לפני היטלר, כשם שיוסף הצדיק ידע שבו יבואו ימי הרעב והאבדון, והתכונן ב7 שנות השובע לקראת הצלת העם. כמו הרועה הנאמן משה רבנו, ניהל כצאן עמו במדבר, וכמותו לא זכה לראות את הארץ. אולם זכה שבניו וצאצאיו, בני הדור השני אחריו, יעלו את עצמותיו למנוחת עולם באדמת המולדת המשוחררת, בפסגת הר המנוחה מול הר נבו. מסביב להר המנוחה פועם היום לב האומה כולה, ליבם של אלה שזכו לעלות ולהשתתף בבניין המדינה, ואף אותם המיליונים הפזורים בתפוצות, אשר ליבם לציון. כולם פונים היום בתפילה לעבר ההר הזה,